אחרי שדיברנו על ה-inventory file, על ה-host inventory file, אני רוצה לדבר עכשיו על ה-playbook ועל ה-modules. מה זה בעצם playbook ומה הם ה-modules, ה-task שאנחנו נכתוב בתוך ה-playbook? אז קודם כל ה-playbook זה קובץ סקריפט או זה קובץ טקסט פייל שמבוסס YAML. כלומר, השפה, הצורה, הסטרקצ'ר של הפייל הוא סטרקצ'ר של JSON של YAML פייל. את הפלייבוק אנחנו נכתוב בשפת האנסיבל. מה שיפה בשפה הזאת היא שכל מה שקשור בקונפיגוריישן, בדיפלוימנט, באורקסטריישן לנגוויג' שהיא שפה שהיא יחסית מאוד מאוד קלה להבנה ומה שאנחנו קוראים היא human readable. וזה לא המצב עם שפות אוטומציה אחרות, כמו למשל שף ופאפט. עוד דבר חשוב שנציין לגבי פלייבוק, אותו סקריפט, אותו קובץ טקסט YAML פייל, שהוא בשפה מאוד, מאוד אינטואיטיבית, זה שיש לא מעט דברים שאפשר ללמוד, ויש לא מעט מידע שצריך לדעת בכדי ללמוד את כל השפה הזו שנקראת Ansible. אבל אפשר מהר מאוד ללמוד חלק מהשפה וכבר להתחיל לעשות אוטומציה, לייצר אוטומציה אצלכם בארגון, ואני יכול להבטיח לכם שכבר בסיום בצפייה במספר סרטונים שיש לפניכם אתם תראו שאתם יכולים מיד כבר להתחיל לכתוב אוטומציה. אז אמרנו מה זה בעצם פלייבוק בקצרה ומה זה המודול. המודול זה אותם טאסקים, אותם מודולס מובנים שאנחנו מכניסים בתוך הפלייבוק בחלק מהשפה של האנסיבל, ואותם מודולס הם בעצם אותה ביצוע של משימות על השרתים המרוחקים. יש לנו חבילה של מודולס שקוראים לזה המודול לייבררי, וזה מגיע עם האנסיבל, ואותם מודולים למשל יכול להיות הפייל מודול, הקופי מודול, היוזר מודול, השל מודול וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו בעצם מבינים שיש רשימה ארוכה, יש מאות מודולים שנוכל להשתמש בהם כדי לבצע פעולות בשרתים המרוחקים שלנו. אנחנו יכולים להעתיק קבצים, לעשות ריסטארט לסרוויסיז, להתקין תוכנות וכן הלאה וכן הלאה. אז איך נראה פלייבוק עם מודולס בפנים? מאוד מאוד פשוט. כמו שאתם יכולים לראות לפניכם, הנה לכם קובץ YAML פייל, שבתוכו יש לנו מודול אחד שאנחנו מריצים. אתם יכולים לראות שהקובץ YAML הזה מתחיל בשלוש תווים, שלוש dashes אנחנו קוראים להם, ואז יש לנו dash, space, name, נקודותיים, ואיזשהו שם שאני נותן לפלייבוק שלי. למשל, הפלייבוק הזה, אני קורא לו First Ansible Playbook File Copy to Remote Host. מיד אחרי זה אנחנו מבקשים להתייחס לקבוצה של ההוסטים בקובץ host שיצרנו, אז אני מתחיל ב-host, נקודותיים, ואני קורא לקבוצה All My Host. ומתחת אני כותב Tasks, יורד, dash, name, נקודותיים, ונותן שם לפעולה, למודול שאני הולך להפעיל עכשיו. אתם יכולים לראות שהמודול שאני משתמש בו זה המודול copy.